בתערוכת הסלולר בברצלונה, וואווי הציגה את המייט איקס, המכשיר המתקפל שלה, אבל מלבדו הציגה גם מספר מחשבים חדשים, מכשירים ניידים מסדרת המייטבוק, כאשר יש להם מפרט אומנם עדכני ומסך 4 על 3, אבל לא על זה באנו לדבר, אלא דווקא על היכולת החדשה, הנקראת הוואווי שייר. יכולת זו מאפשרת לשתף קבצים, מסמכים ותמונות, אשר ממסך הטלפון אל המחשב ולהפך, ללא צורך בחיבור כבל או ביצוע הגדרות מסובכות מדי. הוואווי שייר מאפשר להניח את הטלפון באזור המגע במחשב הנייד, ללחוץ על המסך והקובץ יעבור בצורה כזו מהירה וחלקה. ניתן בעצם להעביר קבצים, תמונות, מצגות וקבצי PDF בלחיצת כפתור. אפשר אפילו להעתיק טקסט בין המחשב הנייד לטלפון, או לגזור תמונה ולהעביר אותה למסך הטלפון ולהפך. כל זה מתבצע דרך NFC בצורה חלקה יחסית ומהירה. למשתמשי אפל יש פתרון דומה בשם AirDrop, אבל באנדרואיד ובחלונות אין פתרון אחיד ויש רק חלקים מהאפשרויות הללו, כך שהוואווי שייר באמת נותן פתרון כולל. כרגע האופציה הזאת זמינה רק בטלפונים של וואווי ובמחשבים שלה, אבל נקווה כי יצרניות אחרות יאמצו את הטכנולוגיה ויהפכו את זה לנחלת הכלל.